ניסע לאילת להתייעץ על קפה, נשתה אותו עם גילה גמליאל, כי כיף לחמם את הכיסא. נקים תאגיד נוצץ, עוד מנכ"ל ועוד עוזר, נוסיף סמנכ"ל ודובר, וככה כסף תמיד חוזר. בוא קיץ נטוס למרוקו עם מירי רגב, בכנס רמזורים נוצץ, נשחק על השקיפות עד שזה יתפוצץ. קחו את קפה שואל, אז ניסע לאילת להתייעץ על קפה, נשתה אותו עם גילה גמליאל, כי כיף לחמם את הכיסא. נקים תאגיד נוצץ, עוד מנכ"ל ועוד עוזר, נוסיף סמנכ"ל ודובר, וככה כסף תמיד חוזר. ובקיץ נטוס למרוקו עם מירי רגב, לכנס רמזורים נוצץ, נצחק על השקיפות עד שזה יתפוצץ.